אמן. אמן. כפי שמרנו נעבור לדבר את כל אלה שנפצעו הלילה בגדוד 12 בגולני, כל הפצועים, ואחד שלנו פצוע קשה, הוא נותן להם רפואה שלמה ברמה, הוא עושה להגיד להם, אין לה איפה נעלה, אין לה איפה נעלה, אין לה איפה נעלה. קומה אדוני ואפוצו אמך, ונוסו מתנך מבניך, כזו ירם את ביתם שלהם והקימו אותם איתם חולים אתכם, חול מה עשה ידם, קימה לך וצווה לאח, נשמור אותך, אדוני, שמור אותך, ובואי רמה, אתה בעד עולם, מה? רפואה שלמה.